הורים יקרים, למרבה הצער ילדים והורים רבים עוברים אירועים טראומטיים כמו שריפה, תקיפה על ידי בעלי חיים או בני אדם, תאונה, אירוע טרור, פציעה, פרוצדורות רפואיות, מחלה קשה. לאחר שעוברים אירוע קשה, זה מאוד טבעי להרגיש שינויים ברגשות, במחשבות ובהתנהגות. בתוכנית זו נלמד שיטות שהוכחו במחקרים רבים כדרך היעילה ביותר לחזור להרגיש יותר טוב. התוכנית תיתן לכם הזדמנות ללמוד ולתרגל את השיטות היעילות הללו. לצד התוכנית והליווי המקצועי שלנו, העזרה שלכם ההורים הינה חשובה מאין כמוה. על מנת להשיג שיפור, חשוב להתמיד בתוכנית ולתרגל שוב ושוב את השיטות והכלים ולזכור שהשינוי אינו מיידי. אסביר לכם כעת מה חווים ילדים ומבוגרים בעקבות אירוע טראומטי. לאחר אירוע טראומטי, ילדים ומבוגרים מספרים שיש להם זיכרונות חודרניים מהאירוע, חלומות, מחשבות ודימויים שמעוררים רגשות חרדה, בהלה, אשמה או כעס. לעתים הזיכרונות מלווים בריחות, קולות ותחושות כאב. תגובות נוספות הן עוררות, דריכות וקשיי שינה. תגובות בהלה ועצבנות. אנשים שעברו טראומה מספרים שלעתים הם קופצים בבהלה כאשר שומעים רעש חזק, מרגישים עצבנות, הפתיל נעשה קצר. ילדים והורים מספרים על ירידה בחשק ובהנאה וקושי לעשות דברים שקודם עשו בקלות, כמו להיפרד בבוקר, לישון לבד, להתרכז וליהנות מחברתם של אחרים. רבים מהם נמנעים מללכת למקומות, מלעשות דברים ומלהיפגש עם אנשים. זה טבעי לרצות להימנע מדברים ומאנשים שמזכירים את מה שקרה. זה גם טבעי לנסות לא לחשוב, לא להרגיש ולא להיזכר במה שקרה. לעתים נמנעים מלהיפגש עם אנשים מכיוון שחוששים שאנשים ישאלו על האירוע, ולפעמים מכיוון שהם מתביישים במה שקרה. משום כך, יותר נוטים להתבודד, להסתגר ולהתרחק מחברים ובני משפחה. התגובות הללו יכולות להופיע גם אם לא חוויתם את האירוע באופן ישיר, אלא צפיתם בו או שמעתם עליו, בפרט אם אדם קרוב ואהוב עליכם היה מעורב באירוע. הקשיים הללו יכולים להשפיע על הקשר בין הורים לילדים. ילדים והורים זקוקים לעזרה על מנת להתאושש ולחזור להרגיש יותר טוב. התוכנית שלנו תעזור לכם לעשות שינוי ולחזור להרגיש טוב. אנחנו איתכם.